תחנות הכרעה כאן קודקוד, העיניים דומות והלב פועם בעוצמה. זו לא סוף המלחמה, אבל זו עוד נקודה בדרך. היום, בדיוק חודשיים אחרי, כאן בכיכר פלסטין ארורה, הכיכר שבה תהלוך שרצחו בנו, הכיכר שבה חילקו ממתקים שרו רקטות לזוך הערים שלנו, הכיכר שבה השפילו את החטופים שלנו, הכיכר שהיא מרכז העיר, מרכז השלטון והסמל של החמאס, הסמל של עזה. כאן בכיכר ארורה הזו אנו ניצבים בגאווה, בראש מורם ובעוצמה, להדליק נר ראשון של חנוכה. נאיר את העיר עזה האפלה והחשוכה באור שלכם, באור של תואר, באור של טוב ובאור של תקווה ושלום למען מדינת ישראל היקרה שלנו. תחנות תקף 401, גאווה גדולה עבורי לפקד עליכם בחודשיים האחרונים. המשיכו להעיר ולגרש את החושך עד לניצחון. את הנרות ידליקו מפעים בתקף שנפטעו, לא ויתרו וחזרו ללחימה. שומינוב, גולן קריגר ושטראובר, אתם דוגמה עבור כולנו, אנחנו אוהבים אתכם וגאים בכם. לכל מדינת ישראל, חג שמח!